הרב שלמה אבינר הוא הרב הראשי של בית אל, הוא ראש ישיבת עטרת כהנים בעיר עתיקה בירושלים, והוא מגדולי הפוסקים בענייני הלכה מודרנית. הרב שלמה אבינר תומך בנושא תרומת איברים. הנה, זה התעודה שלי, תעודת עדי. זהו, זה הספיק בשבילה. יש לי גם הלכיק אורגן דונר סוסייטי. אבל ודאי יותר טוב לתרום בארץ מאשר באמריקה, ודאי. יותר טוב לתרום בעברית מאשר באנגלית. אז אני אומר בכל מלוא אחריות, שלתרום איברים זה מותר, זה מצווה מהגדולות ביותר. זה פשוט פיקוח נפש, פשוט להציל אנשים ממוות. ולכן זה דוחה בעיות כמו ניבול המת, והנאה מן המת, וקבורת המת. ידוע, מצווה גדולה להציל נפשות. לכן התורה תומכת בתרומת איברים, גם אם בסופו של דבר יגיע לגוי. המוות על פי ההלכה מוגדרת כמוות מוחי. כלומר, גם המוח העליון וגם גזע המוח שאחראי על תפקוד אוטומטי. כך פסקו הרבנים הראשיים לישראל לפני יותר מ-10 שנים, וככה גם פוסקים בארץ הרבה תלמידי חכמים גדולים, וגם באמריקה, דבר פשוט, מוות מוחי זה מוות. אנחנו לא מסתירים את האמת. אנחנו בטוחים שמי שיקרא את הדעות האלה ואת הדעות האלה, יהיה לו ברור שצריך לתרום. אדרבה, כמה פעמים כתבתי מאמרים בתרומת איברים, והיו רבנים שכתבו נגד. אמרו לאנשים, טוב שכתבו נגד. אמרתי, למה? כי עכשיו רואים שכל הטיעונים נגד, אין בהם ממש. אז אם לא כתבו נגד, היה אפשר לחשוב מי יודע מה, אבל עכשיו שכתבו, אין בזה ממש. האם שמעת פעם שיש אנשים שחוששים מעין הרע לחתום על כרטיס תורם, ומה התגובה של הרב? כן, תראה, עין הרע זה באמת שטויות. המושג ההלכתי של עין הרע זה קנאה. אל תעורר קנאה. אתה עשיר, אל תלך עשיר ואוכל בין אנשים רעבים. אז הם יקנו בך, אתה גורם קנאה, ואז אתה תענש על זה. אבל מחוץ לזה, זה שטויות. זה אמונות תפלות, סופרסטישן, זה אין לזה ערך. אדרבה, אדם שבחייו הוא אומר, אני מוכן לתרום איברים אם קורה לי משהו, נקווה שלא יקרה לו כלום. אבל הרי הוא כבר מוכן לעשות מצווה. אדרבה, זה עין טובה, זה שומר עליו, זה סגולה, זה יביא לו ברכה. החשש שבתחיית המתים יחסר לו, זה סתם הבל, אין דבר כזה. ממילא, אחרי זמן קצר, הכל נרקב באדמה, לא נשאר כלום. ואדרבה, מי שעושה מצווה עם עבר, אז בתחיית המתים, העבר הזה יהיה עוד יותר מלא אורה.